היי. היי. נלך? כן. אני רק... יש פה שירותים אולי? בטח, קומה למטה, בואי אני אראה לך. לא, זה בסדר. אני אמצא. תחכה לי כאן? כן. זאת. מה? יעל בר זוהר. מה יעל בר זוהר? זאת שהלכה לשירותים שאתה יוצא איתה. נו, מה, מה אתה מדבר? היא נראית כמו יעל בר זוהר. אז היא נראית כמו יעל בר זוהר, היא לא יעל בר זוהר. אז מי? טל. טל? טל. היי. היי, מצאת? כן, בטח. יעל? יעל? טל? כן. מה? דיברת אליי? לא, לא, אני יש לי... יש לו כזה מהמזגנים פה. טל! טל! המזגנים זה... כן.